Heaven. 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 שמי תמר בורר. אני רוקדת, יוצרת, מופיעה בארץ, בעולם, מאז שאני זוכרת את עצמי, הרבה שנים. אני רוצה להזמין אתכם למופע חדש שהעליתי לאחרונה, הכל הבל. מופע שנוצר בהשראת דברי קהלת ושיר השירים. הבל. הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים, הכל הבל. התחלתי ליצור בקיץ 2014, בזמן המלחמה על עזה. הרגשתי שכחברה שכחנו משהו חשוב, שהוא ערך עליון, שזה חיי אדם. הייתי חייבת איזשהו מענה לתחושה הזו, ומצאתי אותו בדברים של קהלת. קהלת מדבר על חיים שהם ריקוד משותף של חכם וליצן, של מלך ונווד, של חיים ומתים, שחוברים יחד לריקוד אחד. טוב. של שיר השירים. לצליליו של הצימבל הגדול וקולו הענק של המוזיקאי המכונה נועם ענבר, נוצר דואט שחושף את החומרים שמהן עשויה התשוקה. הכל זמני, הכל חולף, כמו עד עולה, מופיע, נעלם, מופיע שוב, כמו חיים שמתחילים בנשימה, מסתיימים בנשימה, כך גם המופע, הכל הבל.